מדובר פה בקנאות, בטיפשות ובאובססיות בצורה חולנית שכזאת, כביכול אני יוצאת עם שימי דבורי, ופתאום כולם נורא מתעזבנים שהוא לא נותן דין וחשבון. זה זוועה, זה נמוך, כל כך נמוך, נמוך. והבן הלך ואמר יהודית באומן, זה לא יהודית באומן, והזכיר בלש, ועשה ברדק וברדק, ומה יצא לו מכל זה? אבי, פינימד, רדו מזה. אתה בן 35 על איראן דבורי, החברה שלך. מה, אתם לא מתחתנים, אתם לא יודעים מה עבר, אבל אנחנו מצאנו אהבה. תנו לנו לאהוב, אז מה אני אעשה את שלו? אבל כמה עצוב לי שבן אדם לא עשה כלום, כלום לאף אחד. לא פגעתי בהם, לא פתחתי פה עליהם, לא שפטתי אותם. הם הולכים ומקטינים אותי, ומביאים אותי למצב שאני צריכה לישון עם לב ופצע ולחבור, ולחשוב שאולי זה היה too much. הוא, שימי תבורי, לימד אותם את הצעדים הראשונים בחיים. הם לא ילוו אותו לצעדים האחרונים שלו, ועשו לו כבוד, יסמכו במה שהוא מרגיש. בשלב מסוים גם שימי נכנס לשיחה, וזה מה שהיה לו להגיד. אני מקווה שיהיה הפסקת אש. צריך לשבת ולדבר, וזה היה חשוב מיותר. אם הם יסיקו להתראיין ויסיקו לעשות בלגנים, מספיק עשו בלגנים. הלכו בדרך, שברו אותנו, אנחנו אנשים מבוגרים, כפנות צעירים. שברו את יהודית לגמרי.